ברוכים הבאים. בסרטון זה נלמד כיצד להתנהל במשלוחים מנקודה לנקודה. כעת, הנך נמצא בשלב קבלת ההצעה למשלוח. במסך ההצעה תוכל לראות את הפרטים הבאים. בחלקו העליון תוכל לראות את סוג המשלוח ואת זמן ההגעה המשוער. בחלק האמצעי של המסך תוכל לראות את כתובת האיסוף, כתובת המסירה והערות למשלוח, במידה ואכן יש כאלו. לבסוף, בחלק התחתון של המסך תוכל לראות את הצעת התשלום בעבור המשלוח. במידה והחלטת לאשר את הנסיעה, תוכל לעשות זאת על ידי לחיצה על הכפתור הירוק. כעת, לאחר שאישרת את המשלוח, האפליקציה תנווט אותך לכתובת האיסוף. בעת ההגעה לכתובת האיסוף, יש ללחוץ על כפתור הגעתי. וכעת, מסך הנסיעה יתעדכן ויציג את האופציה לסמן שהחבילה נאספה. לאחר שהגעת לכתובת היעד ורק לאחר שמסרת את המשלוח, יש ללחוץ על סיים נסיעה על מנת לסגור את המשלוח. בהצלחה.